עם קרקס וליצנות, גם מצחיק, גם וירטואוזי, גם מוזיקה, קצב. יש שלד שהוא ידוע, ואז קוראים דברים. אז אנחנו חשבנו אולי בהזדמנות אם יש פה מעוניינת להתחתן, בבקשה שתרים את היד שלה. זה הומור שאנחנו מפתחים בינינו, זה מין שפה כזאת והיגיון, היגיון מטומטם. טון קלאסי יש מה שנקרא קרבי, והקהל מציץ דרך חור המנעול על מעשי השחקנים. אצלנו לא. אנחנו נמצאים כאן ועכשיו, אתכם. מה שאני הכי אוהב בלהופיע זה את האנשים. לא חשוב, כל הדרך שעברת והקהלים כבר שעברת ועשית את הקטע הזה או קטע אחר, אתה בא ומתחיל מחדש. תודה רבה! תודה רבה!